צהריים טובים, אנחנו נמצאים פה במרכז המסחרי פה בקריית שמונה באמצע היום, ותסתכלו, פשוט מזעזע. כל החנויות והמשרדים פשוט סגורים, תסתכל, תראה, משרד עורכי דין, חנות טקסטיל, מתפרה, אמצע היום בקריית שמונה. אפשר, מת. שלי אוחנה, איפור, קלות, ייצור גבות. מה איתם? הם מקבלים פיצוי כל החבר'ה האלה? משרד עורכי דין. פשוט מזעזע. ביבי. כן? טוב מאוד, עכשיו יפה. היום יש לך למי להצביע, אנחנו מפלגת עצמאים חדשים, אנחנו עוזרים לעסקים לקבל את הפיצויים שלהם. ואנחנו באנו להיפגש פה עם בעלי העסקים. אם נתקלת, צריך להתעכב בבעיה, או אתה מגיש הרי במסלול אדום? אני באופן אישי כבר קיבלתי את השירות שלי מהמדינה, הבית שלי נפגע. וואו. כמעט נהרגתי, אבל הכל היה... היית בתוך הבית בזמן של הזה? בבית, אני שותה קפה פה 50 שנה, החלטתי ביותר היום לשתות בצד השני. ונפלה פה. מתי זה היה? באיזה חודש? איפה נפל? פה? באשכולה, פה, מה, אתה רואה פה בתים? גם יש לך שאלות של מחאווה? שאלנו אותך באיזה חודש? בהתחלה? באוקטובר? בדצמבר? מתי? לא, לפני חודשיים, שלוש העבירו לי כסף על הנושא. לא, מתי היה נפילה? בערך חודשיים, שלוש, אני לא זוכר תאריך כבר. יש לי הכל בטלפון. טוב, תהיו בריאים חברים. שיהיה לכם בהצלחה. אני צפתי במקור. כן, אבל אתה באמצע צילום. מאיפה אתה יכול להיות? לא, אנחנו גרים במרכז, נשמה. תהיה בריא. תודה. אילונות, סגור. תכשיטים, בוא נעלה למעלה לפה. גם פה יש מרכז קטן, שגם כן נטוש. תסתכל שם, תסתכל שם את הרחוב. תראה, הכל נטוש שם. תראה פה, תיווך דירות. תסתכל. משרד עורכי דין. משרד עורכי דין, פה יש לנו הדפסות. זה לא בין הסתם. גם כן פה, אופנה. פה בית קפה שהלך הביתה, סגור. זה בית קפה, חביתות, שקשוקות. ועכשיו תראו עוד כמה עסקים שסגורים. אפילו הדואר, שזה שירות חיוני, יש פה רק פרסומות של פוליטיקאים, אבל אפילו המרכז המסחרי פה, ואפילו הדואר עכשיו למעלה סגור. מה המסקנה, יורם? מה יש לך להגיד? שהמדינה נטשה את הצפון. ומה אתה חושב? אתה מצפה שיהיה יותר טוב? שיהיה מה? הרבה אנשים איבדו את המשפחות שלהם, את העסקים שלהם. המצב כזה זה מצב של חורבן, לא היה אף פעם. לא זכור לי דבר כזה. מקום המדינה. ואני בן 58 מקום המדינה של עיר בישראל שהיא נטושה. מי שנמצא פה, מי שעובדים פה זה רק אגף הביטחון ואגף התחזוקה של עיריית קריית שמונה. הם היחידים שעובדים פה. יש פה 1,000 איש מתוך 28,000 איש תושבים. 1,000 איש בלבד. תבינו עד כמה זה דיכאוני המצב, עד כמה המצב הוא כל כך חמור פה. והעניין הוא שגם לא יודעים מתי המלחמה בכלל רק בהתחלה. יש מצב שאנחנו גם ניקלע מלחמת התשה, שאנחנו לא נדע בכלל גם מתי היא נגמרת, ומשפחות מתרסקות פה. עצוב לי, אבל זה המצב.